טוב לכולם, ממש כיף לשבת פה איתכם. אני גלית לוין, מה שרציתם כבר מכירים אותי אם אתם פה. וערב הלייב החמישי שלנו, והפעם בנושא מערכות יחסים. נושא מאוד מעניין ומיוחד, שמעסיק אותנו הרבה, אני חושבת, לאורך היום. אז יש הרבה מה ללמוד, לרובנו זה גם די מקור לצרות הרבה פעמים, אז צריך בכלל לראות איך הופכים את זה למשהו שהוא שופע ומזין. אז יש לנו הרבה מה ללמוד, מה לחקור. אנחנו כרגיל נדבר קצת על מה לימדו אותנו לגבי מערכות יחסים, ואיזה ידע חדש אנחנו כדאי לנו ללמוד שיועיל לנו, וכמובן מה אנחנו יכולים לעשות עם זה. ונדבר על שלושה סוגים של מערכות יחסים. נדבר קודם כל על מערכת היחסים שלנו עם עצמנו, נושא מאוד חשוב, שוואו, זה כאב ראש להרבה אנשים ומקור לצרות. אז קודם כל מערכת היחסים שלנו עם עצמנו, מערכת היחסים שלנו עם אנשים אחרים. נתייחס גם לזוגיות, כמובן באופן ספציפית מערכות יחסים במשפחה, וכמובן מערכות יחסים עם אנשים אחרים באופן כללי. ולבסוף נדבר גם על מערכות יחסים עם הסביבה, אם זה בעלי חיים, האלמנטים שסביבנו, כל דבר שאנחנו באים איתו במגע. אז שלושה סוגים של מערכות יחסים, נדבר עליהם, ואחר כך מי שירצה להעמיק בנושאים האלה, אז כמובן מוזמן מחר, יום שני, שלישי ורביעי, לקורס יותר מעמיק על מערכות יחסים, ששם נדבר בהרחבה על כל אחד מהנושאים שנעלה היום. אז אתם כמובן מוזמנים תמיד להצטרף, צפויה להיות חקירה מעניינת. כמובן מוזמנים לשאול שאלות תוך כדי, אני אשתדל להיות בעניינים ולא לפספס שום דבר. כן, הידסי, כיף לראות גם אותך, יעלי. אז אני אנסה ככה באמת לענות על שאלות ותגובות שמגיעות, אז תרגישו חופשי לכתוב תוך כדי, זה יעזור לנו לחקור לעומק, ונראה לאן זה יוביל אותנו, כמו תמיד. אז מערכות יחסים. קודם כל, מה זו בכלל מערכת יחסים? רק ממה שאנחנו אומרים מערכת יחסים, אז ברור לנו שזה איזושהי מערכת שצריך להיות בה לפחות שני דברים שנמצאים באיזושהי יחסיות ביניהם, איזושהי אינטראקציה, או אפשר לומר תקשורת ביניהם. זה מה שאנחנו קוראים לו מערכת יחסים. וזה באופן טבעי, אנחנו כמובן יכולים לראות שאנחנו מוקפים במערכות יחסים, אם זה מערכות יחסים שלנו עם הטלפון שלנו, או עם אנשים, או עם עצמנו, כמו שהזכרתי מקודם, אז אנחנו מוקפים אין סוף במערכות יחסים, ויש לנו מקום לשאול מה התכלית של מערכות יחסים, למה הן מתקיימות, למה הן פה. ואם נסתכל, אנחנו נראה שלמעשה מערכות יחסים זה מה שמאפשר לנו להתקיים בעולם הזה. תסתכלו, או בכלל לפעול בעולם, כל דבר שאנחנו רוצים לעשות, בכלל אנחנו רוצים להתקיים, מחייב אותנו תמיד להיות באינטראקציה עם דבר נוסף. אנחנו לא יכולים להתקיים בזכות עצמנו, אנחנו לא יכולים לפעול רק בזכות עצמנו. אני תמיד צריכה להיות, לכל דבר שאני ארצה להשיג, כל דבר שאני ארצה לעשות, אני תמיד צריכה להיות באינטראקציה עם עוד איזשהו משהו, אם זה אני עצמי או דברים אחרים. אז בעצם התשתית של החיים שלנו, של הקיום שלנו, אפשר לומר זה מערכות יחסים. ומערכות יחסים בסופו של דבר התכלית שלהם, המטרה שלהם, זה לאפשר לנו להתקיים. וזה מעניין לראות שזה לא בהכרח מה שאנחנו חושבים על מערכות יחסים, ולא בהכרח מה שאנחנו חושבים על הקיום שלנו. למשל, לפעמים אולי יש לנו נטייה לחשוב שאנחנו קיימים בזכות עצמנו, שאנחנו לא תלויים בדברים אחרים, או אנחנו מנסים לא להיות תלויים בדברים אחרים, או אנחנו שוכחים שאנחנו תלויים בדברים אחרים, ואנחנו כאילו גאים בזה, או מנסים לייצר איזשהו מצב שבו אנחנו בזכות עצמנו, אבל אנחנו מגלים בסופו של דבר שלא משנה מה נעשה, הקיום שלנו הוא לא תלוי רק בנו. מספיק לראות שאנחנו חייבים להיות במערכת יחסים עם מים ומזון בשביל להבין שהקיום שלנו הוא לא עצמאי, גם אם היינו רוצים שהוא יהיה כזה. אז הבסיס לקיום שלנו הוא מערכות יחסים, או במילים אחרות, מערכות יחסים נועדו לתמוך בקיום שלנו, ונועדו להזין אותנו ולתמוך בקיום שלנו. ועכשיו שאלה פשוטה ומעניינת, האם בהכרח
מערכות היחסים שלכם שהיום בחיים שלכם, האם הן בהכרח תומכות בקיום שלכם? האם הן בהכרח מערכות יחסים שמזינות את הקיום שלכם? ואם אנחנו נסתכל, אנחנו נראה שהרבה מאוד פעמים המערכות יחסים שלנו, במקום להיות משהו שמרגיש לנו שתומך בקיום שלנו, נראה לנו דווקא כמשהו שפוגע בקיום שלנו או מקשה על הקיום שלנו. מכירים את זה? מספיק לראות לפעמים מערכת יחסים בין אדם לעצמו. כן, זה אמור להיות משהו שמאפשר לי להתקיים או תומך בקיום שלי, משהו שמזין אותי, אבל עבור המון אנשים המערכת יחסים שלהם עם עצמם בסופו של דבר זה כאב ראש אחד גדול או משהו שממש פוגע בקיום ואפילו יכול להוביל בסוף לפגיעה ממשית. אז אנחנו יכולים לראות שהמערכת יחסים שלנו עם עצמנו לפעמים מכבידה על הקיום שלנו. מערכות היחסים שלנו עם אנשים אחרים, תסתכלו קצת כמה אנחנו מתלוננים על מערכות היחסים שלנו, כמה זה מדיר שינה מעינינו. ההורים שלי, המערכת יחסים עם ההורים, מערכת יחסים עם הילדים, לא משנה מה, אנחנו כל הזמן בתוך הדבר הזה של לבוא בטענות למערכות יחסים שלנו או לרצות שהם יהיו אחרת. הם היום הרבה פעמים פשוט מקור לצרות, מקור לכאב ראש. וגם המערכת שלנו, יחסים שלנו עם הסביבה, היא לא בהכרח מערכת יחסים שתומכת בקיום שלנו. אנחנו לא בהכרח נמצאים במקום שמזין ותומך, ואז אנחנו בסופו של דבר מגיעים למצב שהמערכות היחסים שלנו, במקום לתמוך בקיום, מתחילות לפגוע בו, או לצמצם אותו, או להחליש אותו, ואנחנו יכולים לראות את ההשפעות של זה. אבל אמרנו, מערכות היחסים, הבסיס שלהם זה לאפשר קיום. אבל היום במצבם הם לא בהכרח מאפשרות קיום, ואז השאלה שלנו זה למה. למה אנחנו כל הזמן מוקפים במערכות יחסים, אבל שלא בהכרח תומכות בקיום שלנו, או למה מערכות היחסים אפילו מכבידות על הקיום. ופה יש שני דברים מעניינים שאפשר להסתכל עליהם, ואנחנו נחקור אותם, או נעמיק בהם. דבר אחד, אנחנו יכולים לראות שמערכות היחסים מכבידות על הקיום שלנו, כי אנחנו לא בהכרח מחפשים בהם קיום. אנחנו לא בהכרח מחפשים שמערכת יחסים תביא לנו הזנה או תתמוך בקיום. תנסו לחשוב רגע מה אנחנו כן מצפים ממערכת יחסים. מספיק להסתכל על מערכת היחסים שלנו, נגיד עם עצמנו או עם בני הזוג שלנו. אם נסתכל, אנחנו נראה שמה שאנחנו בדרך כלל מצפים ממערכת יחסים זה שהיא תהיה מהנה, שהיא תעשה לנו נעים וכיף וכל מיני דברים ככה, כל אחד ומה שהוא מגדיר. אבל אנחנו לא בהכרח חושבים רק שהם צריכים לתמוך בקיום או להזין אותנו. ואז בעצם מה שקורה זה שאנחנו מחפשים ממערכות יחסים משהו שאולי לא בהכרח הם יכולות לתת. כל מי שנמצא כמובן במערכות יחסים ארוכות שנים, בין משפחתיות או זוגיות, לא משנה, יודע שלא בכל רגע ניתן ליהנות ממערכת יחסים, זה לא המטרה שלה. אבל מכיוון שזה מה שלימדו אותנו, או זה מה ש... זה נורא מעניין להסתכל, כן, איך מערכות יחסים מוצגות למשל סרטים וסדרות. זה תמיד במין דיאלוג כזה של תיתן לי את מה שאני רוצה, ולמה לא נתת לי את מה שאני רוצה, למה לא נתת לי את ההנאה שמגיע לי, שתיתן לי, ואז כל הבעיות במערכת יחסים. אז ממש כאילו הכניסו לנו לראש את הרעיון הזה שמערכות יחסים אמורות לעשות לנו הנאה, ואם הן לא עושות לנו הנאה, הן מתחילות להיות בעצם המאבק שלנו בחיים, או המקור שלנו לצרות, ומשם זה הולך ומדרדר. אבל הידע הזה שמערכת יחסים אמורה לגרום לי הנאה, זה לא ידע מדויק, זה ידע שהוא לא במהות של מערכות יחסים, וגם זה מראה לנו, זה לא יכול להיות כל הזמן הנאה. אבל אם אנחנו נסתכל על זה שמערכות יחסים הם בעצם מקור להזנה, מקור לתמיכה בקיום, זה אנחנו נוכל לבדוק, לראות שבאמת מערכת יחסים יכולה לתת לנו את זה. ניתן דוגמה פשוטה. מים, מערכת היחסים שלנו עם מים, זה משהו שבא לתמוך בקיום שלנו. וזה מספיק לי בשביל לשתות מים. אבל אם הייתי חושבת שמים צריכים להיות טעימים, וכל פעם שהם לא היו, נגיד, או אם הם לא היו טעימים לי, לא הייתי שותם אותם, הייתי רואה שהקיום שלי נפגע, או שבעצם המערכת יחסים שלי עם המים היא לא כזאת שהיא מזינה, כי אני מחפשת בה הנאה או טעים, והמים לא נותנים לי את זה. הם לא
נגיד, לא יכולים לתת לי את זה, אבל כן הם תמיד יכולים לתמוך בקיום שלנו. אז כשיש לנו רעיון שגוי, אפשר לומר, לגבי מה מערכת יחסים אמורה לתת, ואנחנו מחפשים בה הנאה ונעים, אנחנו נראה שאנחנו לא תמיד מקבלים את זה. אבל אם נסתכל על מערכות יחסים דרך ידע קצת שונה, ונגיד, אוקיי, אנחנו מבינים שמערכת יחסים לא תמיד יכולה לעשות כיף, אבל כן יכולה להזין, אז אנחנו נראה בעצם מה אנחנו, שיש לנו יותר אפשרויות לפעול בתוך מערכות יחסים, ובאמת לעשות אותם כאלה שהן יהיו מקיימות ומזינות. אז בגלל שיש לנו את הרעיון הזה לגבי מערכות יחסים שאמורות להיות מקור להנאה, הן בעצם לא מזינות אותנו מבחינתנו, כי הן לא נותנות לנו את ההנאה, למרות שהן עדיין יכולות לתמוך בקיום. אז זה דבר אחד שגורם לנו, שגורם למערכות יחסים בחיים שלנו לא לתמוך בקיום שלנו, או להרגיש כאילו הם לא תומכים בקיום שלנו. ודבר נוסף, למה לא בהכרח כל מערכות היחסים שלנו תומכות בקיום, זה כי כדי שמשהו שאני נמצאת איתו במערכת יחסים יתמוך בקיום שלי, אני צריכה שהמשהו הזה יהיה בעצמו במצב טוב. דוגמה פשוטה, שוב נחשוב על מערכת היחסים שלנו עם מים. אני צריכה, בשביל שהמים באמת יהיו, שאני אהיה עם המים במערכת יחסים שמזינה אותי, לא רק שאני צריכה להשתמש במים רק בשביל הזנה ולא בשביל הנאה, אלא אני צריכה גם שהמים יהיו במצב שהם מסוגלים להזין אותי. מה זה מים במצב שמסוגלים להזין אותי? אני צריכה שהמים יהיו תיאורים, אני צריכה שהמים יהיו באיכות טובה, שכשאני אפתח איתם מערכת יחסים, הם באמת יזינו אותי ולא יפגעו בי. כלומר, האיכות של המים תקבע האם מערכת היחסים שלי איתם מזינה או לא. וכמובן, אם המים מורעלים, יש לי מערכת יחסים עם המים, אבל במקום להיות מקור להזנה, הם יהיו מקור לפגיעה בקיום. כלומר, אז מה משתמע מזה? שיש לנו בעצם אחריות על האיכות של הדברים שאיתם אנחנו נמצאים במערכות יחסים, ואנחנו חייבים לוודא שהדברים שאיתם אנחנו נמצאים במערכות יחסים הם באמת כאלה שהם באיכות טובה או במצב טוב, כדי שהם באמת יוכלו לתמוך בקיום שלנו. ועכשיו ככה, רק בכללי, לפני שאני אכנס לפרטים, תראו איזה מעניין זה, כי המחשבה שלנו בדרך כלל במערכת יחסים, שזה אחריות של הצד השני, גם לגרום לי הנאה, גם לא יודעת מה, לתמוך בקיום שלי, ואני יכולה להיות מגילה כמה שבא לי, ולא יודעת מה, ואני עדיין מצפה שאימא שלי או הבן זוג שלי עדיין יהיו במערכת יחסים איתי שיתזין, שתקיים. אבל אם אני לא מזינה אותם, אם המצב שלהם לא טוב, אם המצב של אימא שלי לא טוב, אם המצב של הבן זוג שלי לא טוב, הם לא יהיו מסוגלים להיות איתי במערכת יחסים שהיא מקיימת אותי. להפך, אני ארגיש שהמערכת יחסים מחלישה. אז בתוך המקום הזה של מערכות היחסים, יש לנו בעצם אחריות לוודא שאנחנו נמצאים במערכת יחסים שמזינה את הדבר שאותו אנחנו, שאיתו אנחנו במערכת יחסים, או בעצם מה שאני קוראת לו, הזנה הדדית. מה זה אומר הזנה הדדית? נחזור שוב לדוגמה עם המים. אם אני רוצה מערכת יחסים עם המים, אני יודעת שהם מקיימים אותי, אני מבחינתי אעשה פעולות עם המים שתומכות בקיום של המים. כלומר, אני אהיה איתו במערכת יחסים איתם, עם המים, אני אהיה איתם במערכת יחסים שמזינה אותם. מה זה אומר להזין את המים? אני אוודא שאני לא משליחה אליהם פסולת, ואני לא יודעת מה, שומרת אותם במקום טוב, ומטפחת בעצם את המים. ואם אני אטפח את המים, אני אוודא שאני לא מרעילה אותם, אז הם יהיו במצב טוב, ואז כשאני אבנה איתם מערכת יחסים חוזרת אליי, הם באמת יוכלו להזין אותי. כלומר, מאיפה הם קיבלו את היכולת להזין אותי? מזה שאני הזנתי אותם. אני לא יכולה רק לצפות שהמים יזינו אותי בלי שום קשר לפעולות שאני עושה. אני חייבת שהפעולות שלי בעצמן יהיו פעולות שמזינות את הדבר שאיתו אני נמצאת במערכת יחסים. ותראו איזה מעניין זה, שלרוב אנחנו מצפים שהדברים שאנחנו נמצאים איתם במערכת יחסים, ולא משנה אם זה שוב מים או אדמה או אנשים אחרים סביבנו, או אפילו אנחנו עצמנו, אנחנו מצפים שהם יהיו מקור לקיום או מקור להנאה, זה לפי הידע השגוי שיש לנו, אבל אנחנו מצפים שהם יהיו סבבה איתנו
ויתמכו בנו, לא משנה מה אנחנו עושים. כאילו יש לנו מין עיוורון כזה בקשר לפעולות, לאחריות של הפעולות שלנו על המצב של הדבר שאיתו אנחנו במערכת יחסים, ואז כתוצאה מזה על האפשרות שלו לטפח אותי או באמת לקיים אותי. אז כשאנחנו בעצם מדברים על מערכות יחסים, האחריות הראשונה על מערכות היחסים היא לא אצל הבן אדם השני, כמו שהתרגלנו כל הזמן לבוא בטענות לבן זוג שלנו, למה אתה מדבר אליי ככה ולמה אתה לא עושה יותר, אלא האחריות שלי היא קודם כל לוודא שאני עושה את הפעולות בתוך מערכת היחסים שמזינות את הדבר שאיתו אני נמצאת במערכת יחסים. זאת ההזנה שלי. וכתוצאה תהיה הזנה חוזרת, וזה בעצם מייצר לנו את הרעיון הזה של הזנה הדדית. בשבילי, כשאני הבנתי את העניין הזה של הזנה הדדית, זה שינה לי המון המון דברים בכל דבר, בכל מערכת יחסים בעצם, בין אם זה היה עם ההורים שלי, עם עצמי, עם בני זוג, עם הסביבה. הבנתי את החשיבות שיש לפעולות שלי בתוך מערכות יחסים, והפסקתי לצפות שהם ייתנו לי משהו בלי שאני קודם כל נותנת משהו שתומך בקיום שלהם. ומאז זה הפך להיות דיאלוג מאוד יפה בתוך המערכות יחסים שלי, כל הזמן הבדיקה הזאת של מה אני עושה ולראות את התוצאות של זה, איך זה בעצם מזין חזרה. אז זה הרעיון של מודל הזנה הדדית. אני מזמינה אתכם לשחק עם זה קצת, לתפוס רגעים ביום שבהם אתם באים בטענות לכל העולם ואשתו על איך כולם מניאקים, ותבדקו את הפעולות שלכם שמה ותראו האם הפעולות שלכם פעולות מזינות. ואנחנו גם נראה בקורס שלנו שמחר והלאה בשלושה מפגשים שזה ממש עובד כמו קסם. אנחנו כל כך התרגלנו, לימדו אותנו שאנחנו צריכים כל הזמן לדרוש מהצד השני את מה שאנחנו רוצים, אבל כשאנחנו נכנסים לתוך העולם הזה של פעולה שמזינה, אנחנו למעשה מגלים שמספיקה פעולה וכבר הבן אדם השני משתנה. כלומר, אם אני מתחילה לפתח הזנה או מערכת יחסים מזינה, אם אני מעניקה הזנה לדברים שאני נמצאת איתם במערכת יחסים, הם ממש השתנו כמו קסם. ההרגל הזה שלנו לדרוש ממערכות יחסים שלנו להשתנות בשבילנו או לעשות דברים עבורנו, ממש אנחנו נראה לא יהיה לנו צורך בה, כי לא נצטרך לדרוש מאף אחד שום דבר. כשנרצה משהו, זה תהיה פעולה שלנו, שאנחנו לקחנו עליה אחריות, ואנחנו הזנו, ועשינו, וקיימנו, וכתוצאה מכך אנחנו נראה את מערכת היחסים משתנה גם מהצד השני. ואני יודעת שהרבה מאיתנו סקפטיים בעניין הזה. למשל, אנחנו יכולים להגיד, מה, אמא שלי כבר לא יכולה להשתנות? אני כל הזמן מעירה לה והיא לא משנה. אבל יצא לי לעבוד עם הרבה אנשים שזה היה הסיפור פחות או יותר, מערכת היחסים עם ההורים, וזה היה מדהים לראות שמהרגע שהם שינו את הפעולה שלהם, שהם הפסיקו לדרוש ממערכת היחסים שתהיה מקור להזנה, מקור להנאה, והבינו שהיא רק צריכה להיות מקור לקיום או להזנה, והם התחילו לעשות פעולות שמזינות את מערכת היחסים, כאילו אמא שלהם השתנתה, או בוא נגיד ככה, הפעולות של אמא שלהם השתנו, בלי שהם היו צריכים לדרוש את זה, וגם בלי שאפילו, אני חושבת, אמא שלהם ידעה שהיא משתנה. זה לא היה משהו מודע, זה היה פשוט תוצר של הפעולות שהם שינו, שהם לקחו אחריות על הפעולות בתוך מערכות יחסים. אז תחשבו איזה חופש יש שם, קודם כל בלקחת אחריות על הפעולות שלנו, וזה שאנחנו לא חייבים להמשיך לדרוש דברים שאנחנו לא יכולים לקבל. אז זה ממש משתנה, ואנחנו הופכים להיות אלה שהאחריות על המערכות יחסים בעצם נמצאת אצלם, או האחריות על מערכות היחסים היא בסופו של דבר בידיים שלנו. תחשבו איזה יופי זה. אז זה ככה לבינתיים, תכף נמשיך להעמיק, רק נסתכל שנייה אם יש תגובות או שאלות, וזה זמן טוב עכשיו לשאול כל מיני דברים אם יש לכם. אוקיי, אני רואה שיש פה איזושהי שאלה. מה קורה במצב שההכרה שלנו מספרת לנו שיש דברים מסוימים שצריכים להתקיים במערכת יחסים אך הידע שגוי? לדוגמה, מערכת יחסים תמיד צריכה לקרום לי לביטחון.
איך מבדילים בין רצון להזנה שמגיע מהמקום המודע שלנו ולא תעתוע של ההכרה? איך מבדילים בין אמת מודעת לאמת הכרתית במערכת יחסים? או איך אני יודע שאני באמת מקיים הזנה הדדית בריאה? אוקיי, יופי של שאלה טל. אז יש לזה כמה רבדים. קודם כל, מאוד יפה לראות בשאלה הזאת ידע מדויק, שאומר, למשל, להתקיים במערכת יחסים, שיש לנו דברים מסוימים שצריכים להתקיים במערכת יחסים, אך הידע שגוי, כמו למשל שמערכת יחסים יכולה לתת ביטחון. זה אחד הנושאים המרתקים, כי הרבה מאיתנו נכנסים למערכות יחסים במחשבה שבאמת זה ייתן לנו ביטחון, ואנחנו בסופו של דבר מגלים שלמעשה מערכת היחסים נתן לנו הרבה חוסר ביטחון, כן? עכשיו, למה זה קורה? למה בתוך מערכת יחסים אנחנו לא מוצאים ביטחון? כי ביטחון זה לא מהטבע של מערכת יחסים. מערכת יחסים זה דבר לא יציב, זה דבר משתנה, ובגלל שאנחנו יודעים שאלה התכונות שלו, יציב ולא משתנה ותלוי בכל כך הרבה גורמים, אז ברור שביטחון לא יהיה פה. אז כשאנחנו כמובן נכנסים עם הרעיון שמערכת יחסים צריכה לתת לנו ביטחון, אנחנו נראה שאנחנו לא מקבלים את זה, ואז חוסר הסביעות שלנו מהמערכת יחסים תלך ותגדל. אבל אם יש לנו ידע יותר מדויק, כמו של טל, וברור לנו שאין ביטחון, זה לא יהיה מהטבע של מערכת יחסים, לפעמים יהיה תחושה של ביטחון, לפעמים יהיה תחושה של חוסר ביטחון, שניים יכולים להתקיים, אבל זה לא מהטבע של מערכת יחסים לתת ביטחון, אז אנחנו לא באים עם הציפיות השגויות האלה, ואז יודעים, יחד עם ביטחון וחוסר ביטחון, אנחנו עדיין יכולים להזין את מערכת היחסים. טוב. ואז יש פה את השאלה, איך מבדילים בין הרצון להזנה שמגיע מהמקום המודע שלנו ולא תעתוע של ההכרה. כן. הצורך הזה בהזנה, אנחנו נראה שהוא מתקיים לא משנה מה אני חושבת על הדברים. למשל, אני יכולה לחשוב שאני מתקיימת בזכות עצמי, אבל החיים יראו לי שלא. הם יראו לי שאני צריכה לשתות, שאני צריכה לאכול, שאני צריכה אוויר, שאני צריכה מלא דברים בשביל להתקיים. אז גם אם ההכרה שלי מטעטעת אותי לחשוב שאני יכולה להתקיים בזכות עצמי, החקירה עצמה, המערכת היחסים עצמה או ההסתכלות שלי על החיים תראה לי שזה לא כך, שאני לא יכולה להתקיים בזכות עצמי, שאני תלויה במערכות יחסים. אותו דבר כשאני מסתכלת, נגיד, בן אדם אחר, הוא יכול לבוא אליי למשל בכל מיני דרישות, כן, מהידע שלו, שאומר תביא לי, תתני לי את הביטחון שאני רוצה, תתני לי כל מיני דברים, זה התעתוע של ההכרה שלו, אבל בפועל אני אראה, אם אני אבדוק, אני אראה שאני לא מסוגלת לתת את זה, שגם אם אני אבטיח לו עולם שלם וחתונה ועניינים, לא משנה מה, ונאמנות לנצח, זה לא ייתן תחושה של ביטחון. אז זה בעצם החיים עצמם מראים לנו את ההבדל בין מה התעתוע של ההכרה, ואנחנו נראה שזה לא מחזיק, כן, זה רעיון יפה, אבל אי אפשר לבנות עליו משהו, לבין כשאנחנו מסתכלים באמת על המציאות עצמה ומבינים איך הדברים עובדים, ואז כשנעבוד לפיהם אנחנו נראה את התוצאות. ואז השאלה ממשיכה, איך מבדילים בין אמת מודעת לאמת הכרתית במערכת יחסים, ואיך אני יודע שאני באמת מקיים הזנה הדדית בריאה? היי, שאלה מצוינת. איך אנחנו נדע שאנחנו מקיימים הזנה הדדית בריאה? לפי התוצר, לפי התוצאות. מה היו התוצאות? אם כל הרעיון של הזנה הדדית היה לתמוך בקיום של הדברים שאיתם אנחנו נמצאים במערכות יחסים כדי שהקיום שלנו יתמך, התוצאה תהיה שאנחנו נראה את הקיום שלנו נתמך. איך אנחנו נראה את הקיום שלנו נתמך? כמו שרואים קיום של משהו נתמך, אנחנו נראה שהמצב שלנו הולך ומשתפר בכל הרמות או בכל הרמות שמערכות היחסים שלנו קשורות בו. תכף כשנדבר יותר לעומק על מערכת היחסים שלנו עם עצמנו ועם האחרים ועם הסביבה, אז אנחנו נתייחס לזה, אנחנו נראה מה התוצאות של המערכת היחסים הזו של הזנה הדדית שאנחנו בונים. יש פה המשך? אם אנחנו מראש נכנסים למערכות יחסים זוגיות ממקום של תחושות, רגשות, מחשבות, וזה בלתי נמנע, ואלו דברים בהכרה שאין לי שליטה עליהם, האם מראש נכנס למערכת יחסים ממקום שגוי? כן, בהחלט. רובנו, לשם אנחנו נכנסים למערכות יחסים ממקום שגוי. כשאני חושבת, כמו שאמרתי מקודם, שמערכת יחסים תיתן לי ביטחון, אני רואה שלא. אם אני חושבת שמערכת יחסים תיתן לי יציבות, המערכת יחסים הזוגית תראה לי שהיא לא נותנת יציבות. אם אני מחפשת הנאה, מערכת יחסים תראה לי שאין בה כל הזמן הנאה. עכשיו, מה מעניין? שמכיוון שיש לנו את הרעיונות האלה שאמרו לנו בשביל ביטחון, יציבות והנאה, אתם צריכים שיהיה לכם מערכת יחסים זוגית,
כולנו הולכים לכיוון הזה, כן? מאוד מהר ככה, או אפילו חושבים, כן? ובכלל, כמה מאיתנו חושבים שאם אין לנו מערכת יחסים זוגית, אז אין לנו אף פעם ביטחון ויציבות בחיים, כן? זה הלך עד כדי כך החוק, אבל כולנו נכנסים למערכות יחסים במחשבה שהם ייתנו לנו את הדברים האלה, ואז אנחנו מגלים שהם לא נותנות, ואז מה אנחנו חושבים? אנחנו חושבים שמשהו לא בסדר עם המערכת יחסים הזאת, או עם הבן אדם הזה, ואנחנו קמים ועוזבים. וכמה פעמים עזבנו מערכות יחסים ברגע שהם הפסיקו לגרום לנו הנאה, או ברגע שהם גרמו לנו תחושה של חוסר ביטחון או חוסר יציבות. אבל כשאנחנו יודעים את זה, שיש לנו את כל הרעיונות שזה מה שמערכת יחסים אמורה לתת, בתוך המערכת יחסים אנחנו נראה את זה, כל הזמן את השאיפה הזאת ליציבות, ואנחנו נראה שהיא לא נותנת יציבות, ואז אנחנו באופן מודע נוכל להגיד לעצמנו, מעולה, הנה החיים מראים לי שבאמת אין יציבות במקום הזה, שבאמת אין ביטחון, ואז אני אוכל להמשיך לקיים את המערכת יחסים יחד עם הזמנים האלה שבהם יש חוסר ביטחון, יחד עם הזמנים שבהם זה קצת פחות מהנה, יחד עם כל הדברים האלה אנחנו נמשיך להזין את מערכת היחסים, ובגלל שאנחנו ממשיכים להזין אותה אנחנו נראה אותה ממשיכה להתפתח. אבל כמה פעמים עזבנו מערכות יחסים בגלל שציפינו שיהיה בהם משהו שלמעשה הם בכלל לא יכולות לתת, וכן, לאיזה טעויות זה, אפילו לאיזה פעולות לא מדויקות זה יכול להוביל אותנו, הרעיון הזה, העניין הזה שאי אפשר למצוא במערכות יחסים את מה שלימדו אותנו שאפשר למצוא. אז ממש זה נקודה טובה להגות, האם אתם עדיין, או לתפוס את עצמנו ברגעים שבהם אנחנו עדיין מחפשים מהמערכת יחסים שלנו את הדבר הזה, ואז להזכיר לעצמנו, רגע, זה בכלל לא מהטבע של זה, איך זה יכול לתת לי את הדברים האלה, ואוקיי, הציפייה תהיה, אבל בוא נראה מה משהו אחר אפשר לעשות, כן? לא לבטל את מערכת היחסים בגלל דבר כזה. תודה, אחלה שאלות, טל. בוא נראה, יעל, אפשר דוגמה על איך האמא השתנתה, איך הם הזינו את מערכת היחסים ששינתה אותה? בטח, יש לי אחלה דוגמאות לזה. דברים פשוטים, כן? כי זה, בסופו של דבר, זה דברים די מפגרים שאנחנו, מתעסקים איתם, כאילו שגורמים לנו לצאת על ההורים שלנו כל הזמן. אז גם הדוגמה היא דוגמה פשוטה כזאת, אבל משהו שאנחנו מכירים. אז מישהי שליביתי אותה בתהליך עם מערכת יחסים מאוד סבוכה עם אמא, והעבודה שלי איתה הייתה שהיא תשנה את מה שהיא אומרת לאמא שלה כשהיא מדברת איתה בטלפון, כי היא כל פעם הייתה מדברת עם אמא שלה, ואמא שלה הייתה מיד אומרת לה, נו, מתי תתחתני, מתי כבר תסתדרי בחיים, מתי. והבחורה הזאת, כל פעם שהייתה שומעת את זה מאמא שלה, הייתה ישר מתעצבנת על האמא וצועקת, או אומרת, כאילו, מתעצבנת יקציר ומקצרת את השיחה, מנתקת את הטלפון, לא באה לארוחות שישי וכל הדברים האלה. כשעבדנו בצורה הזאת על מערכות יחסים, שאנחנו תכף עוד נעמיק בזה, והעבודה הייתה, תשני את הפעולה שלך מול אמא שלך. כשהיא אומרת לך מתי כבר תתחתני, במקום לצאת עליה ולהתחיל להגיד לה, אוף, איזה מעצבנת ודי כבר וכאלה, תגידי לה משהו כמו, אמא, איזה כיף שאת דואגת לי. איזה כיף שאכפת לך וחשוב לך ממני, וכן, גם אני הייתי שמחה שיהיה לי טוב, גם אני רוצה את זה. וזה היה האימון שלנו, שהיא תלמד לענות דברים אחרים, וזה היה ממש כמו קסם, כי מהרגע שהיא התחילה להגיד את המשפט הזה, כן, אמא, איזה כיף שאת אוהבת אותי, במקום די אמא כבר לחפור לי, מה שהאמא חוותה היה משהו אחר לגמרי. כן, אם מישהו מעביר עליי ביקורת, אני מיד נכנסת למגננה, ואז כל ההתנהלות שלי תהיה כזאת. אבל אם מישהו אומר לי, וואי, איזה כיף שאת אוהבת אותי, גם אני אוהב אותך, אני מיד מתמסרת, ומיד המילים שאני אגיד יהיו אחרות, הן יהיו מתוקות, הן יהיו נעימות. וזה מה שקרה. אז רק המשפט הזה שהבחורה הזאת שינתה, גרם לאמא שלה, המשפט הבא של אמא שלה כבר היה אחר, זה כבר לא היה אותו סדרה של ריבים אינסופיים, זה כבר היה, וואי, איזה כיף לשמוע הבת שלי שאת גם אוהבת אותי, או לא משנה לאן זה התפתח, כן? אבל זה ממש עבד כמו קסם. אז זה דברים כאלה קטנים של פעולות אחרות שלנו, דיבור אחר שלנו, שמאפשר לאחר, שמייצר אצל האחר תגובה אוטומטית אחרת, ובזכות התגובה האוטומטית האחרת הזאת, הוא יכול אחר כך, הוא פועל אחרת גם
רוב הזמן על אוטומט, אבל לפחות כבר פעולה אוטומטית אחרת, ולא את אותו סייקל אינסופי של טענות ומענות שאנחנו יודעים איך נראות מערכות יחסים לפעמים. אז מקווה שאת הדוגמה הזאת ברורה. אוקיי, יש, אופרה שואלת, יש לי מערכת יחסים ארוכה מאוד עם כאב, דורבן ברגל, ניסיתי טיפולים חיצוניים, גלי הזריקות לא עזר, את יכולה להתייחס בבקשה? אוקיי, אז תכף שאני אדבר באופן ספציפי על מערכת היחסים שלנו עם עצמנו, אז אני אתייחס לזה, אבל בשביל עניין כזה ספציפי כמו דורבן, אנחנו צריכים, יש תחום נפלא שנקרא יוגה תרפיה, שמתעסק בלתת תנאים לבריאות לכל המערכת שלנו, אז בתחום הזה דווקא יכולים לתת לך הרבה מענה, אז אפשר גם לפנות אלינו, לעמותה או אליי באופן אישי לגבי זה, יש מה לעשות. אבל אני אתייחס לזה גם בצורה כללית אחר כך. בואו נראה מה עוד. אוקיי, זהו, יפה. אז בואו נמשיך. אז אמרנו, מערכות היחסים נועדו לתמוך בקיום שלנו, הם לא נועדו לגרום לנו הנאה, ואם הם... היום מקור לסבל עבורנו זה הרבה בגלל שאנחנו מחפשים מהם הנאה או יציבות או ביטחון שהם לא יכולים לתת לנו, ויש לנו אחריות להזין את הדבר שאיתו אנחנו נמצאים במערכת יחסים אם אנחנו רוצים שהוא יזין אותנו חזרה. אני לא יכולה לצפות שאני כל היום ארד על הבן זוג שלי ואחרי זה הוא יהיה נחמד אליי. זה לא יקרה, בסדר? אז אנחנו צריכים לראות שאנחנו במערכת יחסים של הזנה הדדית, האחריות קודם כל שלנו להזין, ואז הדברים יזינו אותנו חזרה. ועכשיו קצת בואו נדבר על הסוגים השונים של מערכות יחסים. עכשיו, נקודה מאוד מאוד מעניינת. אנחנו אומרים מערכת היחסים שלנו עם עצמנו, ואנחנו אומרים שהרבה פעמים אנחנו יכולים לראות שהיא ממש מקור לסבל ולמצוקה. כמה מאיתנו נאבקים עם הגוף שלנו, כמה מאיתנו נאבקים עם ההכרה שלנו. ואמרנו בהתחלה שמערכת יחסים תמיד מחייבת שני דברים שונים, כן, שהם נמצאים, או כן, מופרדים אחד מהשני ונמצאים באיזושהי אינטראקציה. ועכשיו, אנחנו בדרך כלל חושבים שאנחנו הגוף ואנחנו ההכרה, כן, זאת אני, זה בדרך כלל מה שאנחנו נחשוב. אני זאת גלית, אבל הנה אני אומרת משהו כמו, אני נמצאת עם עצמי במערכת יחסים. כלומר, אם יש פה מערכת יחסים, זה אומר שיש פה שני דברים. זה לא הגוף שלי במערכת יחסים עם עצמו, זה אני במערכת יחסים עם הגוף שלי, אני במערכת יחסים עם ההכרה שלי. כלומר, כבר יש פה שני דברים שונים זה מזה, שנמצאים במערכת יחסים, ואני צריכה להבין מי אני ועם מה אני נמצאת במערכת יחסים. אז, כמו שאמרתי, אנחנו, אולי לא בכך המקום כרגע לברר את זה, אבל ברור לנו שיש איזשהו אנחנו שנמצא במערכת יחסים עם הגוף ועם ההכרה. אז האנחנו הזה, מתוך מה שדיברנו עכשיו, מה תהיה האחריות שלו? דבר ראשון, לא לצפות ממערכת היחסים עם הגוף וההכרה שתהיה מקור להנאה כל הזמן. אין מה לצפות לזה. או שזה ייתן לנו תחושה של ביטחון ויציבות. זה לא יכול לתת. אז קודם כל אני לא מצפה מהגוף שלי שהוא יהיה כל הזמן בריא ונעים וללא כאב, ברור, או כל הזמן יציב. ברור לי לחלוטין שבתוך במערכת יחסים שלי עם הגוף שלי, הוא לא מיועד רק להנאה. ואותו דבר עם ההכרה שלי. ברור לי שהיא לא אמורה להיות רק מקור להנאה בשבילי. ברור לי שהיא יכולה להיות מקור להמון המון דברים, כמו כל דבר שאנחנו נמצאים איתו במערכת יחסים. אבל מערכת יחסים גם עם הגוף וגם עם ההכרה נועדה לתמוך בקיום שלנו. אין? זה ברור. ואם אנחנו נסתכל, אנחנו נראה. אין לנו רגע אחד של קיום ללא הגוף, אין לנו רגע אחד של קיום ללא ההכרה שלנו. אין? כלומר, עם הדברים האלה אנחנו נמצאים במערכת יחסים שהתפקיד שלה לתמוך בקיום. ועכשיו מה אנחנו נרצה לשאול? אז מה האחריות שלנו כדי לוודא שמערכת היחסים עם הגוף וההכרה היא באמת כזאת שהיא מזינה ותומכת בקיום ולא כזו שפוגעת? וכל כך פשוט ויפה לראות את זה, את הקשר בין האיכות של המערכת יחסים, או האם היא באמת מזינה, לבין כמה אנחנו מזינים אותה, או כמה אנחנו מזינים את הדבר שאנחנו נמצאים איתו במערכת יחסים. דוגמה, אם אנחנו פה בענייני הגוף, אני משערת שיצא לכם לראות בן אדם שלא מטפח את הגוף שלו, אם זה תזונה לא טובה, אם זה חוסר תנועה, אם זה כל מיני הרגלי חיים לא טובים,
אז כולנו מכירים את זה, ראינו אולי בעצמנו ואחרים שאנחנו לא מטפחים את הגוף, אנחנו לא מזינים אותו, אנחנו לא במערכת יחסים של הזנה הדדית, ואז מה הגוף הופך להיות? האם הוא משהו שתומך בקיום שלנו או פוגע בקיום? ותראו איזה מדהים זה, הוא מיד הופך להיות משהו שפוגע בקיום שלנו. אני רוצה לעשות כל מיני דברים, אבל כואב לי ואני לא יכולה. אני עייפה ולא יכולה, אני לא יודעת מה, מידה היא גדולה פיזית ואני לא יכולה לעשות את הדברים שאני רוצה. אז ברגע שהגוף שלי, שלא לקחתי אחריות על להזין את הגוף שלי שאיתו אני במערכת יחסים, והגוף שלי לא מוזן, אני אראה שבמערכת יחסים איתו הוא לא מסוגל להזין אותי חזרה, ולא רק שהוא לא מסוגל להזין אותי, הוא אפילו פוגע בקיום שלי. כן? אז אם הגוף שלנו הוא מקור ל... ל... למשהו שמקשה, או אני אגיד את זה אחרת, סליחה, אם הגוף שלנו מכביד על הקיום שלנו ולא תומך ומזין אותו, זה בגלל שאנחנו לא עשינו פעולות שמזינות את הגוף שלנו. ואני ממש מזינה אתכם להסתכל ולהגיד, אוקיי, הנה, יש לנו אחריות על הדבר הזה, אני מבינה שהקיום שלי תלוי בגוף, מה אני עושה כדי להזין אותו? ואתם תתחילו לעשות את זה, ואתם תראו כמו קסם, איך זה קורה שהקיום שלכם מתחיל להתאמר חזרה. אבל לא בגלל שאתם דאגתם לקיום שלכם, הפעולה שלכם הייתה לדאוג לקיום של הגוף. אז התחלתם להזין אותו יותר טוב, התחלתם להניע אותו יותר טוב, עשיתם איתו כל מיני פעולות, ועכשיו התוצאה שאתם תקבלו זה שהקיום שלכם יתאמך. זה כזה יפה וכזה פשוט, אותו דבר עם ההכרה שלנו. אין לרובנו, ההכרה שלנו היא מקור לצרות, היא לא משהו שתומך בקיום שלנו. לרובנו זה ממש הדבר שמבחינתנו פוגע בקיום שלנו. ואז אוקיי, בואו נבדוק. האם הזנו את ההכרה שלנו, האם היינו איתה במערכת יחסים של הזנה הדדית? התשובה תהיה כנראה שלא. כי לא תרגלתי מדיטציה והזנתי אותה במלא שעות של סדרות וריחולים, ולא יצאתי לטבע ולא, לא יודעת מה, לא עשיתי כלום חוץ מלמלא את ההכרה שלי ב, לא יודעת מה, בזבל, אני אגיד בעדינות, וחדשות ועניינים. ועכשיו אני אומרת, ההכרה הזאת עם כל המחשבות התורדניות שלה והחרדות והפחדים פוגעת בקיום שלי. כן? אבל היא לא נועדה לפגוע בקיום שלנו, היא נועדה להזין את הקיום שלנו. למה היא פוגעת? כי אנחנו לא הזנו אותה כראוי. אבל כל בן אדם שיקח אחריות על המערכת יחסים עם ההכרה שלו ויגיד, יאללה בוא אפילו ניסוי, בוא ננסה ניסוי לשבוע, לחודש, לראות מה קורה אם אני לוקחת אחריות על ההכרה שלי ועכשיו מתחילה להזין אותה בתכנים טובים, במדיטציה, ביציאה לטבע, בכל דבר שתומך בקיום שלה, אין אפשרות אחרת, אין בלתי נמנע שהקיום שלנו יתמך. אתם מיד תראו, ההכרה שלכם תהיה במצב יותר טוב וכל הקיום שלכם יהיה במצב יותר טוב. זה עובד ככה. ופה זה גם, זה נקודה מאוד חשובה, קצת מזכיר, מחזיר אותנו אולי ללייב הראשון על חרדות. ההכרה שלנו זה לא המצב שלה, כן? להיות חרדתית או להיות זה תוצר של התנאים שנתנו, ואנחנו נשנה את התנאים ואת ההזנה שלנו להכרה שלנו, ואז נראה עד כמה היא מדהימה, עד כמה היא באמת משהו שתומך בקיום שלנו. ואם היום כל הזמן חשבתם שאתם צריכים לפתור בעיות בהכרה שלכם, זה לא הכיוון. אין צורך לפתור בעיות, אין צורך להפסיק חרדות, אין צורך לעשות שום דבר מהדברים האלה. יש צורך מה? להזין את ההכרה. תתמקדו רק בזה, לא בלפתור שום דבר, בלהזין את ההכרה שלכם, ואתם תראו את הקיום שלכם נתמך, ואת כל ה-so-called בעיות שההכרה שלכם עושה קודם, זהו, מפסיקות. גם אם היא עדיין ממשיכה לייצר כל מיני דברים, כל המהות שלה תהיה כזו שתומכת בקיום שלכם. זה לא יהיה משהו שפוגע. אם זה פוגע, זה כי לא נתתם לתנאים מתאימים, ולא אשמתכם, לגמרי לא, לא אשמתנו. לא נתנו תנאים מתאימים כי אף אחד אף פעם לא אמר לנו שאנחנו במערכת יחסים עם ההכרה שלנו ויש לנו אחריות עליה ושיש דברים מסוימים שאנחנו צריכים לעשות בשביל להזין אותה אם אנחנו רוצים שהיא תזין אותנו חזרה. אז רק בגלל שלא סיפרו לנו את זה, 40-50 שנה של סבל ומאבקים במערכת יחסים הכי יקרה שיש לנו, שזה שלנו עם עצמנו. אז זה ככה בקטנה על זה, כמו שאמרתי בקורס שיהיה לנו ממחר, אז אנחנו נרחיב על זה עוד, ממש נעבור דבר דבר שמקיים אותנו במערכת יחסים שלנו עם עצמנו.
ונראה איך אנחנו מזינים את הדבר הזה, ממש נקבל ככה טכניקות וכלים לעשות. אז אנחנו במערכת היחסים הזו שלנו עם עצמנו יכולים לפגוש כל מיני דברים, גם דברים כמו למשל כל השיח הפנימי שיש לנו מול עצמנו, הביקורתיות העצמית הזאת, השיפוטיות, האם זה משהו שמזין, האם זה משהו שמזין אותי את ההכרה שלי. אנחנו יכולים לראות שלא, זה משהו שהוא לגמרי מחליש, משהו שהוא לגמרי כן, מדכא. ובסופו של דבר אנחנו רואים גם שם הקיום שלנו נפגע, ואחד הדברים שאנחנו נלמד זה לשנות את השיח הפנימי שלנו, משיח שכל הזמן קוטל אותנו, לשיח שסוף סוף מזין אותנו. ובתור מישהי שעשתה את התהליך הזה עם עצמי, אני יכולה להגיד לכם שזה הרגע ששינה לגמרי את ההתנהלות שלי בחיים, כי סוף סוף הזנתי את ההכרה שלי וראיתי איך היא מתחילה להזין אותי חזרה, וכל ה... שיפוטיות והביקורתיות שהיה שם קודם שהלך והחליש אותי פשוט נעלם, וכל כך הרבה שפע הגיע, ואני יודעת שממש עובד טוב. אז אנחנו נעבוד גם על זה, על איך משנים את הדיבור הפנימי שלנו עם עצמנו כדי שנוכל להזין, כדי שזה יזין אותנו חזרה. ושוב אני אומרת, אם עד היום לא עשיתם את זה, זה שוב, זה בגלל שלא ידעתם והרגילו אותנו להמון ביקורתיות ושיפוטיות, וזה מה שאנחנו עושים. אבל זה לא חובה להמשיך ככה. אפשר ללמוד דברים חדשים וליישם אותם ולראות את הקיום שלנו נתמך. אז מערכת היחסים שלנו עם עצמנו, אמרנו קודם כל מעניין לראות שבכלל יש פה שני דברים, אנחנו מול הגוף וההכרה שלנו. אם עד היום חשבנו שזה דבר אחד, מעצם העובדה שאנחנו אומרים שזה מערכת יחסים, ברור לנו שזה שניים. והאחריות שלנו להתחיל להזין את הדבר הזה, את הגוף, את ההכרה, את כל המערכת, כדי ומובטח שנראה את הקיום שלנו נתמך. עכשיו בואו נדבר על מערכות יחסים עם אנשים אחרים. קודם כל, אחד הדברים המיוחדים במקום הזה, או הראשונים שכדאי לראות, זה מה שהזכרתי קודם, זה העניין הזה של הציפייה שלנו לקבל הנאה ממערכות יחסים עם אנשים אחרים. תסתכלו, תראו, אתם כל הזמן מצפים שיהיה לכם נעים ונחמד עם הבן אדם שאתם נמצאים איתו, ואם לא נעים ונחמד לכם, מיד אתם באים בטענות או קמים והולכים. אבל לא זה הרעיון של מערכת היחסים, ותחשבו, רק תדמיינו, עד כמה מערכות היחסים שלכם עם אנשים אחרים היו שונות, אם לא הייתם מצפים להנאה, ולעומת זאת הייתם מבינים את האחריות של ההזנה הדדית והתמיכה בקיום. כן? הייתם מגלים שאתם יכולים להיות בהרבה יותר מצבים עם הרבה יותר אנשים ולהמשיך לפעול בשביל לתמוך בקיום. במקום כל הזמן לבוא בטענות, העלבת אותי, פגעת בי, תתנצל, וכל הזמן הקיום שלנו שם נפגע. אז רק לדמיין את זה, כן? עד כמה העולם שלנו יהיה אחר מהרגע שנפסיק לצפות ממערכות היחסים שלנו שיגרמו לנו הנאה, ביטחון או יציבות, ונפקס את המאמצים שלנו בלהזין את המערכות יחסים שלנו חזרה. ועכשיו בואו ברגיל, כן, אם אנחנו מסתכלים, מכיוון שאנחנו מסתכלים על מערכות היחסים הבין אישיות שלנו, מכיוון שאנחנו כל הזמן מצפים להנאה, זה גורם לנו כל הזמן לבוא בטענות. אני מזמינה אתכם לנסות להסתובב עם מחברת יום אחד באינטראקציה שלכם עם בני המשפחה, ולבדוק כמה מהמשפטים שאתם אומרים להם זה טענות ומענות. כן? ועל מה הטענות האלה מבוססות? למה אתם באים אליהם בטענות? כי הם עשו לכם להרגיש לא נעים. כי הם השאירו את הכלים בכיור וזה עושה לכם לא נעים. כי קרה, לא יודע, כי הם אמרו איזשהו משפט, כי משהו. וכל הזמן לראות את הדיאלוג הזה שלנו שמבוסס בסופו של דבר על הרעיון של תגרום לי הנאה או תגרמו לי הנאה, ולמה אתם לא גורמים לי הנאה. ואנחנו שם ממש תינוקות, כמו, אולי זה נשאר לנו מהילדות, כן? כמו ילדים שכל הזמן דורשים את זה מההורים שלהם, באיזשהו גיל אנחנו יכולים להפסיק את זה. זה לא האחריות של הסביבה, של האנשים שסביבכם, להמשיך לעשות לכם פוצי מוצי. האחריות שלכם היא להזין את הדברים האלה. עכשיו, מכיוון שאנחנו כל הזמן באים בטענות ומענות לאנשים שסביבנו, לאמא שלי, לבן זוג שלי, לילדים שלי, מה אני עושה להם? האם אני מזינה אותם? בדיוק כמו שעם עצמי, את עצמי אני לא מזינה כשאני ביקורתית,
גם אותם אני לא מזינה כשאני ביקורתית אליהם, ומספיק לנו להיות בצד הזה שמעבירים עליו ביקורת, אנחנו רואים איך זה מקווץ אותנו, איך זה פוגע בנו, איך זה מחליש אותנו, איך זה מסרס אותנו. תחשבו מה אנחנו עושים לאחרים. אין כמה מהמערכות היחסים, בעיקר מערכות יחסים זוגיות שאני רואה, אבל גם עם הורים, זה מין סירוס הדדי כזה. כן? אני כל הזמן באה בטענות, אתם לא מספיק טובים, אתם לא עושים מספיק מה שאני רוצה, אתם לא מספיק גורמים לי הנאה, ומול הביקורת הזאת הבן אדם הולך ומקווץ, הולך ונחלש. עכשיו, בן אדם במצב כזה, איזה אפשרות יש לו להזין אותי? תחשבו את עצמכם במצב כזה, אחרי שהעבירו עליכם ביקורת, איזה אפשרות יש לכם להזין משהו סביבכם כרגע? אתם לא בעניין, אתם לא רוצים, אתם גם מרגישים שאין לכם יכולת, אין לכם חשק, אין לכם כלום מהדברים שנדרשים בשביל להזין חזרה. אז זה שאנחנו נבוא כל הזמן בטענות לצד השני למה הוא לא מזין אותנו, לא יעזור לו, או למה הוא לא גורם לנו הנאה, לא יעזור לו להתחיל להזין אותנו. אם אני רוצה שהצד השני יזין אותי, אני חייבת להזין אותו חזרה. מה זה אומר? שאם אני רוצה שהבן זוג שלי יזין אותי, אני אדאג שאני מזינה אותו חזרה. מזינה אותו בהרבה מאוד רמות. מזינה אותו ברמה הפיזית, ברמה הרגשית, ברמה, כן, המנטלית. אני נותנת לו תנאים מתאימים כדי שהוא יפרח ויגדל ויתקיים בצורה טובה. למה? כי אם הוא יגדל ויפרח ויתקיים בצורה טובה, הוא יוכל להזין אותי חזרה. קודם נתתי את הדוגמה עם המים, אבל אפשר עוד דוגמה פשוטה, למשל לחשוב על עץ, עץ מנגו. עץ מנגו יכול להזין אותי, אבל אם אני לא מזינה אותו, אין סיכוי שהוא ייתן לי פרי טעים. אותו דבר הבן זוג שלי או אמא שלי, אם אני כל הזמן באה אליה בטענות, אין סיכוי שהיא תיתן לי פרי טעים. אני רוצה פרי טעים, אני צריכה לדאוג להזין אותה, לדבר אליה בנעימים, בכבוד, להקשיב, כל הדברים האלה, ששוב אנחנו נדבר על זה בהרחבה בקורס שלנו, ואז אני אראה את אמא שלי, את המצב שלה הולך ומשתפר, וכתוצאה מזה אני אראה שוב כמו קסם את היכולת שלה להזין אותי ואת הקיום שלי נתמך. אז שוב, הוליווד הראתה לנו כל כך הרבה סרטים שבהם כל מערכות היחסים מבוססים על טענות. תסתכלו, כן? אני מזמינה אתכם הפעם הבאה שתראו סדרה או סרט, לראות איך זה, מה לימדו אותנו על מערכות יחסים עם אנשים אחרים, כמה זה כל הזמן הלא מספיק הזה, ולשנות גישה, להגיד אוקיי, בוא נראה, ניקח מערכת יחסים אחת, נעשה עליה ניסוי, נתחיל להזין אותה, ונראה, נתחיל להזין את הבן אדם בצד השני, ונראה מה קורה. ואתם תראו, אתם תופתעו לגלות עד כמה הקיום שלכם מתחיל להיות מוזן חזרה. אני רגע אעבור פה על שאלות, אני רואה שהגיעו כמה. איך אפשר לנצב את זה לכיוון מיניות פיזית? אז מה זה? זה אני לא בטוחה, שחף. אבל אם זה במערכת יחסים, בין אם זה שלנו עם עצמנו, עם אחרים, אז המיניות זה חלק, נגיד, כשהמערכת הפיזית שלנו מתפקדת טוב, המיניות שלה מתפקדת טוב, אז אנחנו בעצם מזינים, בין אם זה את המערכת שלנו או מערכות יחסים אחרות, ואנחנו נראה שזה הופך להיות גם מיניות, אני לא יודעת בדיוק באיזה, מה הייתה הכוונה פה, אבל הופכת להיות גם משהו שבעצם מתחיל להתפתח, מתחיל להיות מוזן, ובסופו של דבר גם תומך בקיום שלנו. אם שחף רוצה להרחיב או לדייק יותר את השאלה, אז אפשר בכיף. ליבי שואלת, אם אני רואה מערכת יחסים כמו שאת אומרת, ומישהו שנמצא איתי רואה אחרת מערכת יחסים ולא מאמין לדברים שאני שומעת או קוראת, איך מראים אחרת, איך מתנהגים אחרת? יופי, אחד הדברים היפים בתהליך הזה, שבתור התחלה אני לא צריכה להראות אחרת, ואני לא צריכה להטיף ולדרוש דברים אחרת. אני צריכה לעשות את זה אחרת, ואיך אנחנו עושים את זה אחרת? בתוך כל התהליך הזה, הארוך של היוגה, עם כל הדברים שכבר למדנו, לאורך הלייבים ובקורסים, אנחנו לומדים לקחת אחריות על הפעולות שלנו, ואנחנו מתחילים לבצע פעולות ממקום שהוא מודע ולא ממקום שהוא אימפולסיבי. ואז אני יכולה לראות שגם בתוך למשל מריבה, אני עדיין יכולה לדבר בצורה נעימה, או אני יכולה להסביר את עצמי. וגם אם מאוד מאוד נפגעתי ובתור התחלה התרחקתי, אחר כך אני יכולה לבוא ולהתפייס. אנחנו בעצם לומדים להתנהל אחרת. עכשיו, בגלל שאנחנו מתנהלים אחרת, אנחנו מקבלים תגובה
אחרת מהעולם, מהאנשים שסביבנו. אז לגמרי כל התהליך שלנו זה תהליך של פיתוח עצמי, ואנחנו מרוויחים פעמיים. קודם כל, אנחנו גדלים במודעות שלנו ובעצמאות של הפעולה שלנו, ובגלל שהפעולות שלנו בתוך מערכות היחסים הופכות להיות מזינות, אנחנו מרווחים כי אנחנו גם מוזנים חזרה. ומה שעוד יקרה, מה שיצא לי לראות הרבה פעמים שקורה, זה שהבן אדם השני רואה את השינוי בפעולות שלנו, רואה את השיפור במערכת היחסים, ובעצמו מתחיל להתעניין ולהגיד, וואלה, מה יש פה, מה עשית, מה למדת. ואצל המון תלמידות לאורך השנים, תלמידים ותלמידות, ראיתי את איך זה מחלחל לתוך המערכות היחסים המשפחתיות, הזוגיות, וכולם מתחילים להשתמש בידע הזה, לא בגלל שכפו עליהם, אלא בגלל שהם הסתקרנו, כי הם ראו את השיפור שהיה בחיים של הבן אדם שאיתו הם גרים, ואת ההתנהלות השונה שלו מולם. אז זה עשה להם חשק ללמוד ולהעמיק בדבר הזה. איך אפשר להזין חבר טוב כשהוא פוגע בך? מעיין שואלת או שואל. כן, אחד הדברים היפים, כן. אנחנו, שוב, לימדו אותנו שאנשים יש להם כוונות רעות ושהם כל הזמן מנסים לפגוע בנו, ואם הבן זוג שלי התעלם מהיום הולדת שלי ולא הביא לי פרחים, אז הוא חרה ומניאק. אבל למעשה בחקירה שאנחנו נעשה מחר ומחרתיים ואחרי מחרתיים, אנחנו נראה שלמעשה הסיפור הזה שמכרו לנו על אנשים עם כוונות רעות הוא בכלל לא מדויק. למעשה כולנו רוצים לעשות טוב, וזה שהבן זוג שלי לא הביא לי מתנה ליום הולדת, זה לא בגלל שהוא מניאק, זה בגלל שמבחינתו אין צורך להביא מתנה ליום הולדת, יש לו ידע אחר לגבי הדבר הזה. אז אנחנו בעצם מבינים שאין, זה לא עניינים של הוא פגע בי, אני פגעתי בו, זה עניינים שיש לנו ידע שונה. יש לנו ידע אחר של איך לפעול, ומה שאני מפרשת כידע, כמשהו טוב, יכול להיות שהוא מפרש את זה אחרת, כמשהו רע. יצא לי לראות מצב כזה, זוג שהיה במריבה, או כל פעם שהוא היה רב, היה קורה משהו מאוד מעניין. הגבר היה קם ויוצא מהחדר או מהבית ונעלם לכמה שעות, והאישה הייתה מנסה, כאילו, הייתה רוצה להישאר בבית ולהמשיך לקיים שיח. והיא הייתה נורא נפגעת כל פעם שהגבר היה יוצא בזמן מריבה מהבית וחוזר אחרי כמה זמן. כיוון שהם עשו את הדרך הזאת, הם יכלו לדבר על זה. ומה הסתבר? שהגבר היה יוצא מהבית והולך, כי מבחינתו זאת הפעולה המועילה כדי לפתור את הבעיה שנוצרה במערכת יחסים. כי ככה זה אפשר לו רגע אחד להירגע, להתעשת על עצמו ולחזור לקיים דיאלוג ממקום טוב. עבור האישה, לקום ולצאת באמצע מריבה זה היה הדבר הכי פוגע שמישהו יכול לעשות, אבל הגבר לא התכוון לפגוע, הוא רק עשה מה שמבחינתו היה מועיל. אבל האישה מבחינתה, היא לא ידעה את זה שהוא עושה משהו מועיל, היא נפגעה דמקי נשמתה מזה שזאת היה הדרך שבה הוא בחר להתמודד. ואז מה הם עשו? בהדרכה של הידע הזה, הגבר אמר למה הוא יוצא מהבית והראה שבעצם המטרה שלו זה לעשות טוב. האישה דיברה על מה מבחינתה היה מועיל לעשות, להישאר ולדבר ולפתור את הבעיה, ולמה היא כל כך נעלבה מזה שהוא קם והלך, כי מבחינתה זה הדבר הכי גרוע שאפשר לעשות. ויחד הם עצרו ידע שלישי, שהם החליטו ממש ביחד שזה יהיה הידע שישרת אותם בזמנים של מריבות. כמו למשל, אנחנו ניקח 5 דקות הפסקה אחד מהשני, ואחר כך נחזור לדבר. עכשיו, מכיוון שזה משהו שהם החליטו עליו יחד, זה משהו שהם יכלו ליישם, וכבר, ובעצם זה אפשר להם כל הזמן עכשיו להתנהל על סמך ידע שלישי ששניהם מצאו טוב ומועיל. אז הרבה מהפלונטרים שיש לנו במערכות יחסים או הכעסים והפגיעות שיש לנו, זה לא כי בן אדם ניסה לפגוע בנו, זה כי יש לו ידע שונה משלנו, ואת זה אנחנו צריכים להכיר וללמוד. ואנחנו נראה שבתוך מערכות יחסים הרבה מהשיח, בעצם מה שאנחנו רוצים לעשות זה פשוט ללמוד את הידע של הבן אדם השני ולייצר יחד ידע שלישי משותף שיתאים לכל המערכת יחסים. זה ממש יפה, זה מדהים לראות איך זה קורה. איך מתגברים על הפגיעה באגו, מתעלים על העלבון, לדוגמה. הייתי שואלת, יופי, אני לא צריכה, אני חשה את הפגיעה ואני נעלבת לגמרי, אבל אני מבינה שהצד השני לא ניסה לפגוע. ומהרגע שאני לא מדביקה לו תווית של בן אדם מניאק,
אז אלא בן אדם שניסה לעשות טוב, אז מהמקום הזה אני יכולה לתקשר. ושוב, בתוך את כל התהליך הזה של היוגה, שבו אנחנו לומדים להיות מודעים ולפעול בצורה מודעת, אז אנחנו לומדים איך יחד עם מלבון עדיין לדבר בצורה נעימה. איך יחד עם כעס עדיין לא לצעוק. אין? זה ממש חלק מהאימון שלנו. ודרך אגב, אם כבר מדברים על פעולה, אז הלייב הבא שלנו יהיה על אומנות הפעולה. אז אם בא לכם להעמיק בזה, אתם מוזמנים גם שבוע הבא. זהו, לגבי מערכות יחסים, בעצם הדבר השלישי, שמערכות יחסים עם הסביבה. פה האחריות שלנו לראות שאנחנו תומכים בקיום של הסביבה. אז למשל, אחד מהחטאים הגדולים שלנו, זה זה שאנחנו מזהמים את מקורות המים, מזהמים את האדמה, מזהמים את האוויר, ואז אנחנו יכולים לראות שהקיום שלנו לא נתמך. אין, יש מקומות כמו בהודו או זה, שהדברים הם כל כך מזוהמים, שבמקום לתמוך בקיום, הם מתחילים לפגוע בו. אז הדיון הזה שלנו על מערכות יחסים לוקח אותנו גם לאקולוגיה, כן? להתחיל לקחת אחריות על הסביבה שלנו, לטפח אותה, ואז אנחנו נראה את הקיום שלנו נתמך בצורה טובה. זהו לבינתיים, נגמר לנו הזמן, דיברתי מלא. אז מקווה שיהיה לכם מעניין. אם באמת אתם רוצים לשפר את מערכות היחסים שלכם כך שהם יהיו מקור לתמיכה בקיום ולא לכאב ראש שהם עכשיו, אז תבואו מחר ב-2 מתחילים, שני, שלישי, רביעי, 2 עד 3:30, ניתן בראש בעומק של כל הדברים. ידית שואלת פה איך להגיב לחברה שנתקע קשר מבלי שנתנה הסבר. אז שוב, הזמננו קצר פה, אני ממש אשמח שתבואי לקורס ונדבר על זה שם, כי אנחנו נראה שיש עוד הרבה מאוד דברים לעשות. לגבי ככה, מוזמנים כמובן להמשיך לעקוב אחרינו, עמותת קדן, נצרף לקבוצה שלנו בפייסבוק, לקבוצה שלנו בוואטסאפ, אם בא לכם לקבל עדכונים על דברים מגניבים שקורים. והיום יש לנו את המפגש עם מלכה עם דמיון מודרך, ובמשך השבוע קורס של סיגל על הפילוסופיה, מבוא למיינדפולנס, הרצאה חינם עם מיכל מרץ, ומתחיל קורס מיינדפולנס עם אפרת, וקורס יוגה של יעל. אז מלא דברים טובים, תמשיכו לעקוב אחרינו. וזהו, הפודקאסטים כמובן, אם בא לכם ככה להמשיך להקשיב, ונראה לי שעברנו על הכל. שבוע הבא, דרך אגב, יהיה לייב על פעולה, ואחרי זה יום שני, ב-27 לאפריל, יהיה מפגש של שאלות ותשובות איתי. אז ככה מוזמנים, אם בא לכם לבוא ובאמת החופש לשאול מלא דברים, אז יום שני, לא זה, הבא, הזדמנות כזו. לא, נסיים בהודיה. אז נעצום רגע עיניים, נביא כפות ידיים אל בית חזה, ונודה על הזכות שניתנה לנו להיפגש פה וללמוד יחדיו, דברים חשובים אני מקווה, ותוצאות החקירה, הלימוד שלנו, נגיש אותו בת כל הברואים, שכולנו נזכה לפתח מערכות יחסים שהן מקיימות ובזינות. תודה רבה. תודה. המון תודה שהצטרפתם, שהקשבתם, שבאמת מקווה שזה יעזר לכם לשפר את מערכות היחסים שלכם. וזהו, ותמשיכו לעקוב, לשתף כל מה שאתם רוצים. ההקלטה נשארת בפייסבוק. זהו, תודה לכולם פה, כיף לראות את התגובות שלכם. כן, הקורס זה שני, שלישי, רביעי. לינקים יש לכם פה בהמשך, תבואו. המון המון תודה. ביי, שיהיה שבוע נפלא.